צהריים טובים לכולם, שמי רוני מרגוליס, אני נציגה של מרגוליס ביטוחים. מרגוליס ביטוחים בעלת ידע וניסיון רב בתחום המפעלים והתעשייה מזה 22 שנה. חברות הביטוח בשיתוף מרגוליס ביטוחים נמצאות בעיצומו של תהליך לתכנון פוליסה יהודית לתחום הסולארי. מקודם קצת הקשבתי, ראיתי והיה את הסרטון שראינו על ה... יחידות סולריות בנגב, זה מזכיר לי טיול ג'יפים שעשיתי בדרום לפני חודש. היינו בכביש 25, ראינו בצדי הכביש אוהלים, והיה אור שמשך אותנו לשם, הגענו למקום, ראינו את האור, הסתכלנו, ראינו פלזמות בתוך האוהל, זה היה נחמד לראות את זה, עמוד עם יחידה סולרית שעומדת למעלה, ומה שבטוח לא עשינו, לא דפקנו באוהל ושאלנו מאיפה, מי ומי נתן להם את היחידה הסולארית. ואת הפלזמה, זה גם נכון. טוב, אני מאמין שכמו בענף הדבש, שכברות שלמות נגנבו והותקו במלואם לשטחים, וכמו שחקלאים רבים סובלים מגנבות של עדרי בקר, של טרקטורים, של ציוד חקלאי, השוק הפלילי יציב את תחום הסולולר כיעד הבא שלו. כן, סולרי. עכשיו, כפי שגם כן אמרו כמה אנשים קודמים שהיו פה, שכמעט בכל האתרים יש ניסיונות של גנבות, חלק מהמקומות גרמו נזקים, חלק מהמקומות גם כן השביתו את האתר לתקופה מסוימת, זה כסף, ולא תמיד אתה יכול להביא את החלקים בזמן הנכון, ואתה משקיע הרבה כסף מכיסך, הבנקים באים ותורמים הרבה כסף במרכאות ורוצים את הכסף הזה בחזרה, ואם תעמדו בזמן המתאים וביעד המתאים וההכנסה לא תהיה מתאימה, אתם תתרמו את כל ההשקעה שלכם חזרה לבנקים. אנחנו לומדים מהניסיון שקיים מזה מספר שנים בעולם בתחום הסולארי, מתוך ההנחה שהתחום הזה יתפתח בארץ בשנים הקרובות ויהיה צורך לתת מענה ביטוחי מקצועי על פי צורכי השוק. כמובן שכל אתר ואתר יש לו צרכים שונים, יש אתרים שנמצאים בנגב, יש אתרים שנמצאים על גגות, יש אתרים שנמצאים בצפון הארץ, כל אתר מביאים יועץ שבא בודק, יש את קובי שבא ונותן את הייעוץ מה המיגון שצריך, יש את אורי שאומר מה צריך מבחינת מספר השומרים, כמות השומרים, איך לשמור. לוקחים את כל המידע הזה ביחד, מעבירים את זה לחברת הביטוח. אני עושה שיעורי בית מקדימים, בא לחברת הביטוח, אומר להם א', ב', ג', זה הצורך שלכם. שולחים סוקר לאזור, הסוקר בא ונותן את ההמלצות שלו. אנחנו מגבשים ביחד חבילה של מיגונים שבגדול תחסוך כסף למבוטח. זאת אומרת, לא באים ואומרים לו תשקיע א', ב', ג', ד', א', תשקיע פה 15% מהפרויקט, או 10% מהפרויקט, מנסים לצמצם את זה, ולהגיע למצב שהוא ישקיע את המינימום כסף שהוא יכול, ולקבל את המקסימום הגנה. מה שחשוב גם כן, זה מערכות שיודעות לדבר בינם לבין עצמם. כי ברגע שאתה יודע לדבר בין המערכות, לחבר ביניהם, לתקשר ביניהם, אתה חוסך המון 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 כסף לכם היזמים. עכשיו, התאמת הפוליסה בשילוב נכון בין תכנון וביצוע בתחילת המיזם, חשוב מאוד שזה בתחילת המיזם, בין ההבטחה הפיזית וההבטחה האלקטרונית ופוליסת ביטוח מתאימה עם סוכן ביטוח שיודע לקשר בין כל הגורמים, זהו תנאי הכרחי שיתרום להצלחת המיזם. טוב, חזרנו לך פעמיים. חופשי, יש לך עוד 2 דקות. כשהגעתי לכאן היום הייתה בכוונתי לתת הסבר על הפוליסה: אש, פריצה, גניבה אלימה, נזק עקיף, אובדן רווחים וכו'. אך 10 דקות, ועכשיו הודיעו לי שזה יהיה 4 דקות, וגם לא 10 שעות, לא מספיקים לדבר על כל הכיסויים בפוליסה. כן, אובדן רווחים זה החלק הכי חשוב, זה הבונבוניירה. אני מאמין שכל אחד ואחד מהיזמים יודע איך להקים חווה סולארית.
מה שהוא צריך זה סוכן ביטוח טוב, מקצועי ואמין, שידע לתאם בין כל הגופים, לבנות פוליסת ביטוח מתאימה, שאמורה לשמור על הפרויקט. השילוב המנצח, בכוונה הדגשתי את זה גם כן מקודם, השילוב של אורי, קובי ורוני מקנה לך הלקוח יתרון מושלם של סל מוצרי אבטחה וביטוח העונה על כל דרישות תוך כדי חיסכון משאבים יקר של זמן וכסף. בהרצאה קצת היה לי זמן לראות דברים שקצת פקחו את עיניי. יש פרויקטים שאתם משקיעים עליהם הרבה זמן, זה לא פרויקט שמקימים אותו והוא תוך שבוע ימים, תוך שבועיים הוא מוכן. יש פה תהליכים של שנה, שנתיים, צריכים לעמוד בלוח הזמנים, והרבה הרבה הרבה כסף נכנסים פה בפרויקטים האלה, והזמן שלכם והכסף שלכם הוא יקר, ואנחנו נעשה את הכל במקסימום מבחינתנו בשביל לחסוך לכם כסף גם בעלויות וגם מבחינת המיגונים, שהמיגונים יהיו הכי טובים שיכולים להיות, שלא תיכנסו למצב של אובדן. והכי חשוב, אם חלילה וחס, עם כל המערך הזה ועם כל מה שעשינו, כן תהיה לכם פריצה, שריפה, אובדן רווחים, שאנחנו ניכנס לזה גם, שתהיה חברת ביטוח אמינה, חזקה, שתוכל לעמוד אחרי מה שהיא מבטיחה, שיהיה חוזה ביטוח שיבוא ויגן עליכם, לא רק דיבורים, ושהסוכן ביטוח שלכם כמובן יעשה את המלחמות לטובתכם ולא לטובת חברת הביטוח. בסוף המצגת יש לכם את הטלפונים ואת הפרטים של כולנו עם האימיילים וכל מה שצריך, זה של חברת אדירים, פה של סוקיונט בנושא של המיגונים גם כן ומה שצריך, ושל חברת הביטוח. עכשיו הקשבתי גם כן בהתחלה ורציתי לדבר רק על נושא של יחידות סולר וסולרי ודברים כאלה, אבל ראיתי שיש גם כן דברים יותר מעניינים של אנרגיה מתחדשת, אנרגיה ירוקה נוספת. הייתי מבקש גם כן קצת לעזר ממכם הקהל, יש לכם את המייל שלי, אם יש מישהו שיש לו משהו שונה שהוא רוצה גם כן לקבל עליו נושא של הצעה, או שנתייחס גם כן לאנרגיה אחרת של שנכניס אותה לפוליסה המיוחדת שאנחנו בונים, אשמח מאוד שיפנה אליי את הדרישות שלו לאתר שלו והצרכים שלו, וניקח את זה בחשבון בפוליסה החדשה שאנחנו בונים, וגם אני אתן לו תשובה וגם ייצור איתו קשר אישית טלפונית ויעדכן אותו בכל ההתפתחויות. אני מודה לכולם, שלכם אחלה יום.